שלום לכולם. מהו אחד הדברים שאתם חייבים לזכור לפני שאתם מתחילים תהליך גירושין? אז נעים מאוד, אני אייל אנטבי, מגדלור של אנשים, יועץ, מאמן ומלווה זוגות בתהליכים ליצירת מערכות יחסים איכותיות ומצליחות. אחד הדברים שאתם חייבים לדעת, לזכור, לשנן ושיהיה ממש נר לרגליכם הוא שתהליך גירושין טוב אמור להכין אתכם להמשך החיים המשותפים שלכם. כן, כן, המשך החיים המשותפים שלכם. אני לא מדבר בסרטון הזה על אותם זוגות שהתחתנו אתמול או לפני חצי שנה, אין להם ילדים, הם לא הכירים משפחה, אין להם רכוש משותף, אני לא מדבר עליהם, אצלהם התהליך הזה יכול להיות קל ופשוט מאוד. אני מדבר על אותם זוגות שחיים כבר כמה שנים ביחד, הביאו ביחד ילדים לעולם, הקימו משפחה, יש להם רכוש משותף, ותהליך הגירושים יכול להיות מאוד מאוד מורכב עבורם. אז אחד הדברים שאתם רוצים לזכור הוא, שנכון שאתם בוחרים להתגרש זה בסדר גמור, לא כולם מתאימים לאורך כל השנים. ביחד עם זאת, אחרי שתיפרדו, עדיין יש לכם המון המון דברים משותפים. זה הילדים שלכם, המשפחה שהקמתם, הרכוש המשותף שעדיין יש לכם, יש המון דברים שמחברים אתכם. ולכן בתוך התהליך הזה אתם רוצים לוודא שני דברים עיקריים, אחד שאתם מכבדים אחד את השני, והדבר השני הוא שאתם מוודאים אחד את הרווחה של השני. לכבד את אחד את השני יאפשר לכם לעבור את אותם אירועים משפחתיים, בין אם זה ימי הולדת, בת מצוות, בר מצוות, גיוסים, חתונות, בריתות, לא משנה מה, חגים, בצורה הכי מכבדת ואיכותית שאתם יכולים לעבור אותה. והדבר השני, לוודא אחד את הרווחתו של השני, הוא מהסיבה מאוד פשוטה. תזכרו רגע, נכון, נפרדתם, אולי אפילו הקמתם משפחה חדשה והכל בסדר וזה נפלא. יחד עם זאת, אם אחד מכם יחווה תסכול, כעס, כאב, אכזבות, משברים כאלה ואחרים, במוקדם או במאוחר, זה יבוא לפתחכם. זה יכול להשפיע על הילדים שלכם, זה יכול להשפיע עליכם, זה יכול להשפיע על מערכות היחסים החדשות שלכם. ולכן חשוב מאוד לזכור שאנחנו רוצים לכבד אחד את השני ולוודא אחד את רווחתו של השני. אני מעלה את הסרטון הזה כי אני נתקל בזמן האחרון בדעה הרווחת שגירושים הם דבר נורא והיום, ואנחנו חייבים רגע לדאוג רק לעצמנו ולדפוק את הצד השני. כן, כן, אני מכיר את זה, אני רואה את זה יום יום עם האנשים שאני מלווה ברשת, אני רואה את הדברים האלה. אני רוצה שתזכרו דבר אחד, זה לא נכון. תהליך גירושין נכון, מטרתו לשרת אתכם. אתם יכולים לעשות אותו בצורה מאוד מאוד מכבדת, מאוד איכותית ומקדמת. אם אתם נמצאים בתוך משבר זוגי, אתם הולכים לכיוון גירושין, או אתם כבר בתוך תהליך גירושין, ואתם חווים אותו כוחני, מתסכל, אכזרי, מאכזב, אני מזמין אתכם רגע לעצור. קודם כל, אתם תעצרו את הדבר הזה. אני מזמין אתכם רגע לפנות אליי, אנחנו נתאם שיחה, אנחנו נבין רגע מה קורה שם בתוך המקום הזה, בתוך השיח הזה. אנחנו נייצר אפילו שיח משותף ביני לבינכם, אנחנו נבין רגע על מה יושב המשבר, למה בחרתם להתגרש, מה ישרת אתכם, איך לכבד אחד את השני בתוך השיח הזוגי הזה, גם כשהוא בנפרד בעצם, ואיך לדאוג אחד לרווחתו של השני. משם הדרך לגירושים מכבדים, מצמיחים ואיכותיים הוא קצר מאוד. אני מזמין אתכם שוב לפנות אליי, ואני מאחל לכם כמובן בהצלחה בהמשך הדרך.